ב-19 בנובמבר יצאה נבחרת הכדורסל של בית הספר לשחק באליפות הארצית לבתי ספר בכדורסל. רוצים לאחל בהצלחה לנבחרת כדורסל, שינצחו ויזכו ויקחו את הגביע. תנצחו! תנצחו! אל תפסידו! נבחרת כדורסל, בהצלחה! אל תעשו פדיחות כמו בכיתה ט', תשמידו, תנצחו ותשארו גם ביום חמישי. למה עשית כאילו את המדבר? אני מתרגש קצת לקראת האליפות הארצית. אנחנו באים באמונה שיש לנו סיכוי גדול, למרות שלא מצפים איתם, אבל אנחנו מאמינים בעצמנו, נבוא קטנים, נצא גדולים. מה שאני רוצה לאחל לכולם בהצלחה, מחר לתת פה את הלב, את הנשמה. אנחנו כמורים חווינו את החוויה הזו, ואנחנו רוצים לחוות אותה עוד פעם בצורה טובה. כל אחד שעולה למגרש מחר נותן את ה-110% לפרגן, ואפשר לעשות את זה, אוקיי? הלאה, בואו דורון. הלאה! הלאה, פאקו. דורון יפה לפי! אווירה מדהימה פה, הגענו כבר מאתמול, לא רק אני כקפטן מוביל את הקבוצה, יש עוד הרבה כאלה, גם עם ניסיון במעמדים גדולים, גם עם יכולת. אני מאמין שיש לנו סיכוי לנצח, אנחנו יחסית באים כאנדרדוג, אבל אנחנו אוהבים את התחושה הזאת. אפשר לעשות משהו, אבל גם הכל תלוי בנו. אם אנחנו ניכנס למשחק מהרגעים הראשונים ונהיה במשחק, אז אפשר לעשות משהו. תראה, עבירה בגליל עליון זו תמיד עבירה טובה, עבירה של כדורסל, של ספורט, של הגינות. נקווה שהשחקנים לא יכנסו ללחץ. זה מעבר לכדורסל, הרבה נשמה על המגרש, כל אחד נותן את ה-110% על המגרש. הלאה, אוקיי? זה שלנו, הלאה, הלאה, הלאה. הלאה, לא קורה שום דבר, אפשר לעזור למשחק. יהיו חברנים, זוויות, מסירה, שחקו חזק, ואנחנו חוזרים למשחק, אפשר לנצח את המשחק. I don't know if you get a man or not, if you made plans or not, if God put me in your plans or not. I'm tripping, this drink got me saying a lot, but I know that God put you in front of me. So how the hell did you front on me? It's a thousand years. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they say yeah, and they stay there. עדן, בתיאבון. ואין ספק שהכאבי בטן זה לא מהתרגשות, זה מכלום אליה. עדן, מה התגובה שלך לאיציק? זה לא אני השמן פה, זה הוא. היום אנחנו הולכים לשחק נגד לאובק חיפה. לאובק חיפה, משחק רבע גמר. איזה כבוד גדול מאוד. היי!
ואם אנחנו נצחים אנחנו עולים לחצי גמר. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, there's vomit on his sweater already, mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs, but he keeps on forgetting what he wrote down, the whole crowd goes so loud. מהמשחק מול חיפה נזכור בעיקר את הקהל. Laisse-moi t'aimer toute une nuit, laisse-moi toute une nuit faire avec toi le plus long, le plus beau voyage. Oh, oh, oh. Veux-tu le faire? אז בסופו של יום, את הגביע המיוחל כנראה שלא ניקח. אבל היי, לפחות חזרנו עם חוויות ותגליות חדשות. מוט ווינגס קאן ויקס, היא חברה חדשה, לפני כאן כל דקה, ויחד פה נפעל, נהיה אז ויקס, עם כנפיים קסומות, נעיק רק כל הלילות. יכולה זו.